הרגע הזה של קריאת הצומת על שם צומת של ירות עציון הוא מעשה ראוי, ערכי וחינוכי וגם היסטורי יחד. שיהיה לכם בהצלחה וכל טוב. אני מבקש מהקהל הקדוש לכבד את הלוחמים שהגיעו לכאן ולהפסיק עם הצעקות המבזות הללו. תפסיקו עם זה בבקשה. יגאל אלון, יגאל אלון, מפקד הפלמ"ח, כתב על גוש עציון. אמר יגאל אלון, מפקד הפלמ"ח